בין תחבולות. יאללה, בואו נתחיל. אז הפרשה שבאה אלינו זה פרשת שלח לך, פרשת המרגלים. ורציתי להתרכז בפרשה, יש הרבה נושאים, אבל רציתי להתרכז בנושא של הפסוק. ויעלו בנגב ויבוא עד חברון ושם אחימן ששי ותלמה ילידי הענק וחברון שבע שנים מבנתה לפני צוען מצרים. אז בדרך כלל בתורה שמופיע איזשהו כמו, איזה סוג של אנומליה, המילים האלו, מילים די משונות, אחימן, ששי, תלמי, שמות של ענקים. אז רציתי לרדת ככה כמו באיזה קרן לייזר, לתוך, לצלול לתוך המילים האלו של אחימן, ששי ותלמי, ואיך זה קשור לפרשה, איך זה קשור למסר הנצחי של הפרשה, לפי כל המפרשים בזוהר ובקבלה. בשביל להבין מה זה אחימן ששי ותלמי, אני מתחיל להביא את ה... אני מתחיל להיכנס לראות את הפסוקים, איפה זה מופיע בתורה. אז בבראשית פרק ו' כתוב שהיו נפילים בארץ, בימים ההם, וגם אחרי כן, אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. אז אנחנו רואים שיש פה איזשהו עניין שהענקים, איזושהי מציאות של ענקים בעולם העד, שלפני דור המבול, שזה היה זיווג בין, בין מלאכים לבין בני, בנות אנוש. לאחר מכן אנחנו רואים בתורה, בספר שופט, גם בספר במדבר וגם בספר שופטים ובספר ישוע, שמספרים לנו שהפסוק המפורסם, שאפס כי אז העם היושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם, אז זה העניין של הענקים, ואז בספר שופטים יש את הפירוט שלהם עוד פעם, שזה ששי ואת אחימן ואת תלמי, וגם במדבר י' ג' ויעלו בנגב ויבואו עד חברון, ושם אחימן ששי ותלמי, וגם בישוע פרק ט"ו, ויורש משם כלב את שלושה בני ענק, את ששי ואת אחימן ואת תלמי. אז כל הזמן השמות האלו חוזרים. אז אני אומר, אם השמות האלו חוזרים כל הזמן, חייב להיות פה איזשהו מסר, חייב להיות פה איזשהו... אז אני בשיעור הזה בשעה הקרובה, שלום מוש, בשעה הקרובה אני אנסה להעלות מה המסר של השמות אחימן של שי ותלמי, שזה גם ראשי תיבות סעט. הראשי תיבות של שלושת הענקים, אחימן של שי ותלמי, זה ראשי תיבות סעט. עכשיו, כשאני מסתכל על המילה סעט בעברית, אני יכול בעצם לקחת את המילה ולעשות לה חילופים. אני כאילו לוקח ומסתכל על איזה עוד משמעויות יש למילה הזאת. אז יש פה, עניין של אשת, שזה עניין של אישה, זה עניין של נוקבה בקבלה, זה עניין של המלכות, של הרצון לקבל. יש פה עניין של טיסה, טיסה זה להרים, להרים משהו, ויש פה גם עניין של, בארמית, המילה שיטה, שזה שש. קשור למילה שש. מה זה? גם שנה. איך שנה? שתה. שתה זה שנה? שתה אחר. שתה אחר, כן. שנה זה זמן. אז אתה יודע מה, זה נכון, כי שתה, אם זה שנה, זה באמת זה עולה 12 חודשים. זה גם קשור. 12 חודשים. תעביר להם מרק. אנחנו רואים בספר נחל קדומים, שהוא באמת מתייחס למילה אחימן ששי ותלמי, ראשי תיבות אשת. אז יש פה איזשהו עניין, יש פה עכשיו confirmation. לפי זה קשר למהדרין. לפי ה... וזה פרווה. עוד מישהו רוצה? מה? סליחה. המרק הוא תפוחי אדמה מתוקים ו... פמפקין, בצל תמין, אבל זה פרווה, אין בזה שום טיפת בשר. אז אנחנו רואים פה בחלק הצהוב שיש פה confirmation, יש פה אישור שבאמת המילה, החימן, שלושת המילים, החימן ששי ותלמי, עולים ראשי תיבות אשת. יש גם פסוק בתהילים, נפל אשת בעל חזרו שמש. ועכשיו אני מנסה להיכנס לרעיון. אז יש פה איזשהו רעיון, שהוא אומר שבמדרש רבה, כמו גם בתורה, הענקים האלו, בעצם הכל מדבר על המבנה של הנשמה שלנו, על התכונות הפנימיות, על מה אנחנו צריכים לתקן. בעיקר מדובר כאן על כך שאנחנו צריכים לעלות ממלכות לבינה, מספירת המלכות שהיא הרצון לקבל, לבינה שהיא הרצון להשפיע. מתכונת הקבלה, מתכונת הקבלה לתכונת ההשפעה, ופתאום אנחנו נתקלים בהתנגדות חזקה, ומי ההתנגדות הזאת? זה הענקים האלו.
הענקים זה שם קוד אלגורי לרצונות הגדולים שנמצאים בתוך תוכי. שאיתם אני צריך להתמודד ולתקן. מפני שבלעדיהם אני לא אוכל להתקיים ולהגיע לדרגת הבינה. לכן התכונות עצמם נוצרו ככאלה שרק על ידי זה שאני מתגבר עליהם, אני אעלה למדרגה של הבינה. ענק מסמל משהו גדול, עצום. נחוץ לי בעצם אגו גדול, שזה הענק, רצון ענק, שנראה לי כענק, תכונת הבינה זה תכונה של השפעה מלאה. משהו מאוד קל, רך, שנשפך כמו מים, מחיה ומרגיע הכל, ופתאום כדי להשיג אותה אני צריך באופן כלשהו להתגבר על הענק שבענקים, אבל הענקים לא תכונות גסות, אלא זה תכונות של הבינה. ואם אני אשתמש בענקים בצורה נכונה, אקבל אותם נכון לתוכי. אז הם לא יפריעו לי. אבל ברגע שאתחיל להתנגד, שלא רוצה לתקן את תכונות הבינה, אז הם מיד יתקומם לנגדי. לכן הענקים אומרים למרגלים שהם עוד יחזרו לארץ הזאת, במילים אחרות, התכונות האלו שנמצאות בנו, יודעות הכל מראש, בגלל שהם נועדו לשמור על המדרגה הזאת, ולאפשר להיכנס רק לאלו שראויים לדרגת ההשפעה, שהיא דרגת הבינה. באופן כזה, כדי לעלות דרגת ארץ ישראל, חייבים להתגבר על הרצונות האגואיסטיים הענקיים, במיוחד בכאלו מצבים כמו חברון או שכם. עד עכשיו, אם אני מסתכל עוד פעם על הפסוק הראשון שהראיתי פה בהתחלה, ויעלו בנגב, מה זה אומר ויעלו בנגב? שאני בא לעלות, להיות עבד השם, לקבל עצה מהתורה, ואני בעצם מהמלכות, מעולם העשייה, מהאגו האישי שלי, אני מתחיל לעלות לכיוון התפארת, לכיוון הזעיר אנפין, שם זה נקרא נגב, כי נגב הוא מנוגב מלחלוכיות של רצון לקבל. אתה בעצם מתחיל את העבודה שהזולת מסביבך מתנגד אליך, שאתה בא לעלות לחברון, ששם נקודת החיבור, שם שער הבינה של הנון, חיבור לנון, לבינה, להשפעה. אתה בא להיכנס לארץ ישראל, ארץ זה רצון, ישראל זה ישר אל. הכל המסע הוא ממלכות לבינה, מרצון לקבל לרצון להשפיע. אז מי המתנגדים אליך? יש שלוש רצונות, אחימן, ששי ותמי. עכשיו אני מסתכל יותר לעומק, איך זה נראה על עשר הספירות. אז אנחנו רואים פה בעצם שהמסע הוא מתחיל מספירת המלכות, שזה שער הכניסה לעבודת השם, שזה הרצון לקבל לעצמו, זה שהבן אדם נמצא בתחילת המסע שלו. עכשיו, איך אני מגיע לבינה? כדי להגיע לספירה של הבינה, שזה נקרא להגיע לארץ ישראל ברמה האלגורית, ארץ בקבלה זה רצון וישראל זה להשפיע ישר אל, איך אני הופך ממקבל למשפיע? איך אני מדלג, עולה ממלכות לבינה? כדי להגיע ממלכות לבינה, אני צריך לתקן את ששת המידות של ששת הספירות, חגת נהי, שזה חסד גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. עכשיו, מה זה החגת נהי הזה באלגוריה? זה נקרא תקופת המדבר, 40 שנה במדבר. זו תקופת העבודה, תיקון המידות. איזה מידות, איזה רצונות אני צריך לתקן בעצמי? זה הקנאה, התאווה והכבוד, שהם כנגד אחימן ששי ותלמי. שהם כנגד חסד, חסד גבורה, תפארת דקליפה. כלומר, לא דקדושה, אלא דקליפה. אברהם, יצחק ויעקב יהיו החסד דקדושה, והחימן ששב את אלמי יהיו החגת דקליפה. עכשיו, אם האדם חי בצמצום ואינו מבקש מותרות בזמן המסע של 40 שנה במדבר, כלומר, שאני בא נקי, לעבודת השם, שאני רוצה להפך את הרצון לקבל שלי מאגואיזם לאלטרואיזם, לעלות ממלכות לבינה במסע של 40 שנה, אז אם אני לא מחפש איזשהו אינסנטיב אישי, אז יותר קל לי להתגבר על הענקים שאני בא לארץ ישראל, ומה המרגלים רואים שם? הם רואים את הענקים, המרגל, זה, המרגל באדם זה המוח שלו, האם אני בא לעשות בעבודת, אם אני בא לעשות בעבודת השפעה, והענקים מתנגדים אליי, עכשיו מה זה הענקים מתגברים אליי? כל מקום שאני בא, לעשות קיבוץ חברים והרמוניה ושלום ואהבת הזולת, אז ישר יהיה הצד של הצד הקליפה, הצד של התומה, יתנגד בדמות הענקים שהוא נסה לסכסך ולעשות איזשהו משהו שלא יהיה את השלום הזה. זה הסיפור. עכשיו, אני אמרתי מקודם שהראשי תיבות של אחימן ששי בתלמי זה עניין של סעט. עכשיו המילה סעט מופיעה בסיפור של קין שהוא אומר לו הלא אם תיטיב סעט. ואמרתי סעט זה גם עניין של להרים, ואם אני מרים זה כמו חץ. חץ יכול לעלות למעלה או להרים, או להרים למעלה את הידיים, או זה לא להרים למטה את הידיים, אבל זה או למעלה או למטה, כי זה סעט זה כאילו תנועה. זה גם היה שם, לא? עוד פעם? זה היה שם שלי. שם? לא היה שט. שט, לא שט. שט.
אז יש פה, אז איפה האלמנט של הברכה או הכללה בסט? אם אני עושה קיבוץ חברים, אני עושה הרמוניה בין הניבל, אני יוצא מהרצון לקבל שלי, ועושה איזה משהו מעבר לעצמי, ויוצר איזשהו חבורה וקבוצה, ויש בזה ברכה, כי בכלי יש ברכה, שיש שלום, זה הכלי שמחזיק את הברכה. אם זה ההפך, אם החימן ששב את אל מאי, אותו סט מתנגד אליי, אז זה הכללה. אז מה הוא אומר לקין שהרגע רצח את אבל אחיו, על מה? על רצון לקבל. על נסקי נדלן. אז הוא אומר לו, הוא מסביר לו, עכשיו המסר הוא לכל האנושות, הלא אם תיטיב סעד, כלומר אתה עכשיו, עדיין אתה בתפארת, אתה בשישים האלו, בשישים שנה שלך בחיים, אתה יכול לעשות את זה כלי לברכה או לכללה. האם זה יהיה החימן ששב את אלמאי הענקים שהרצונות שלהם גדולים ואתה שקוע באגו, או שאתה לוקח את המילה עיסה, וזה גם עניין של עיסה שם פניו אליך, וישם לך שלום, זה חידוש של רבנו בחיי. עכשיו, יותר מזה, אם אני מסתכל על המלכות, יש הידוע שיש 10 שמות של הקדוש ברוך הוא כנגד 10 הספירות, והשם כנגד המלכות נקרא שם אדנות, א' ד' נ' י'. עכשיו, אם אני לוקח את השם הזה, א' ד' נ' י', ואני קורא לו במילואו, מה זה במילואו? מילואו זה שאני פותח אותו לא' ד' נ' י'. אז הערך הנומרי שלו, הערך הגיאומטריה שלו עולה 671. 671 זה עניין של תראה. עכשיו, מה זה תראה בקבלה? תראה בקבלה, בארמית, זה עניין, זה המילה שנקראת שער. אז יש לנו פה הוכחה ששם המלכות, זה בעצם השער הכניסה לעבודת השם, ששם מתחיל המהפך מלצאת מהרצון לקבל לעצמו, אתה כונס בשער. עכשיו, מה קורה שאתה כונס בשער? אנחנו יודעים שאנחנו מתחילים את תפילת 18, אנחנו מתחילים אותה באדוני שפתי תפתח, שזה גם ראשי תיבות אשת, וזה גם עניין של האשת, כלומר היחסים הכי קרובים של האדם זה עם הבת זוג שלו, עם אשתו, עם הנוקבה, שהנוקבה בקבלה זה הנקב, זה החיסרון, זה הרצון לקבל, אז עוד פעם יש לנו פה בעצם את כל המפה שמראה לנו איך אני עולה במסע ממלכות, מהרצון לקבל, מאגואיזם, מתקן את ששת המידות באזור התפארת, תקופת המדבר, מתקן את הקנאת אהבה וכבוד, מתגבר על שלושת הענקים, שזה ראשי תיבות אשת, החימן ששי ותל מי, כדי להגיע לבינה, היא ארץ ישראל, היא הרצון להשפיע ישר לאל. אז כל המפה הזאת מול העיניים, זה בעצם העבודה היומיומית של האינטראקציה שלך עם הבריות. מה האינטראקציה של הבריות צריכה להיות? לעשות חיבורים. אז אני חוזר, אחרי שראינו את המפה הזאת, שהיא מול העיניים שלנו, אני חוזר לפסוק הראשון. מה זה אומר ויעלו בנגב? שבן אדם בא לעלות מספירת המלכות, מהאגואיזם שלו, הוא בא לנגב, אין שמה, אין אינסנטיב לצאת מעצמי, לצאת מגדר עצמי ולעזור לזולת. אני רוצה להגיע לחברון, לחיבור בין החברים, לנקודת השער ה-50, לנון, לבינה, אז שם מחכים לי שלושת הקליפות של החימן ששי בתל מי, שהם החגת, הם החסד גבורה תפארת דקליפה, שהם הרצונות הגדולים שאומרים לי, הם ילידי ענק שאומרים לי, הם מעכבים אותי מלהגיע לשם, מעכבים או מזרזים, זה תלוי איך אני מסתכל על זה ברכה וכללה. אז אחרי שראינו את כל ההקדמה הזאת, אפשר יותר להיכנס לקבלה ולהעמיק בפסוקים. אז אנחנו בקבלה תמיד מדברים על זה שיש, אין יותר מאור וכלי. אז מה זה האור? אור זה האור חוכמה, זה התענוג, זה בעצם החיבור בין האנשים. עכשיו, זה מגיע מצד הבורא. מצד הנברא, יש לי רצון לקבל חיסרון, אז אני צריך עכשיו להפך את החיסרון שלי, את היצר הרע שלי, מרע, מרצון עצמי, להיות ער, הפוך, להתעורר כדי להשפיע. עכשיו, כשאני מסתכל על שם הוויה, שנמצא מול הספירות, אבל אני מסתכל על דרגת המלכות, אז אני תמיד מתחיל בהשתוקקות. השתוקקות זה כאילו האגואיזם שלי, הרצון לקבל. לאן אני צריך להגיע? לבינה, לרצון להשפיע. מה אני צריך לתקן? את הקבלה רק על ההכרח, כדי להגיע לתפיסת היש של הבורא בצורה הזאת. עכשיו, יש פה עוד טבלה שמסבירה את זה, שפתאום היא מראה לי גם את העניין הזה של אם אני מסתכל פה על המניע, אני צריך לנוע מאגואיזם לאלטרואיזם, מלקבל על מנת לקבל, שזה המלכות, צורת הרצון, ללקבל על מנת להשפיע, אז בעצם עכשיו אני רואה בעניין של התחום מה זה אומר אסור, מותר ומצווה בשפה של המשנה והתלמוד. כל הזמן מדברים על אסור, מותר, טהור, טמא, כשר, פסול.
אז מה זה כשר פסול, אסור מותר? זה העניין של מתי אגואיזם ומתי אלטרואיזם. מתי אני שקוע באהבה עצמית, ומתי אני הולך לאהבת הזולת שאינה תלויה בדבר. עכשיו, איפה התיקון, איפה בתפארת, אני בזמן השייקי במדבר, יש אהבת הזולת שכן תלויה בדבר. מה קורה לאהבת הזולת שתלויה בדבר? תלה. אז בתקופת ה-40 שנה, אני עוד במאבקים, יש לי עליות וירידות. יש לי סעט של ברכה וכללה, החימן ששי ותעמי עולים בי כל הזמן, הסעט הזה, אם אני הופך את האותיות, אני מסביר שוב, להפוך את האותיות של הסעט, זה... איפה הראיתי את זה? פה. זה העניין של כאילו המלכות, האישה, זה העניין של העלייה וזה העניין של השש. אז הכל כאילו, החימן ששי ותעמי, הם בעצם הזמן של התיקון התפארת. אני ממשיך הלאה, אז דיברנו על זה שהמשנה תמיד מדברת על תמי טהור אסור מותר כשר פסול, שזה בעצם שישה ממדים, ואנחנו רואים בזוהר שהוא מדבר על ושם החימן ששי ותלמי, תמן, שזה בארמית שמה, חם מפליגן, הם חולקים במשנה על מה? על תמי טהור אסור מותר עונשין ואגרין, כלומר כשר ופסול. אז אנחנו רואים פתאום שהזוהר בעצמו מסביר לנו שבעצם הקוד הקבלי של ה... האלגוריה של החימן ששי ותלמי בעצם מדבר על השיטה, על תיקון התפארת, על הזמן של המדבר, המעבר, הטרנזישן, ממלכות לבינה, מאגואיזם לאלטרואיזם, מרצון לקבל לרצון להשפיע. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים בצד ימין על עץ החיים, אנחנו רואים שהעשר הספירות בעצם משתלבות כזה, כמו באיזה מין כזה, בפרח החיים כזה. אנחנו רואים בעצם שהשש הקצוות האלו זה כמו איזה סוג של ריבוע כזה, שהתפארת היא הלב של העץ, היא בעצם הריבוע, עולם החומר הוא שש פאות, הוא השיטה, השיטה הזה, זה בעצם האשת, זה התפארת, שזה השש קצוות, שזה החסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד, שזה תקופת המדבר, שזה הטרנזישן, המעבר בין אגואיזם לאלטרואיזם, שהוא על שישה ממדים תמי טהור, אסור מותר כשר פסול. ממשיכים, אז כתוב, אמרנו ויעלו בנגב, עכשיו זה היה הקדמה, ואלו בנגב כולם, כל היודבט מרגלים, שהם בעצם יודבט גבולי אלכסון, כי הרגע הראיתי פה שהקובייה יש לה שישה ממדים, ואם אני מותח אלכסון לכל כיוון, אז זה בעצם יוצר לי שש ועוד שישה אלכסונים, אז כל הקובייה היא בעצם 12, שזה מוביל אותי להבנה שהתפארת זה 12, ועם המלכות זה עולה 13, ואני צריך לתקן את ה-12, אז בגלל זה יש לי 12 מרגלים באדם, 12 כוחות בתוכי, בתוך הנשמה שלי, שבקוד הקבלי המתמטי קוראים להם י"ב גבולי אלכסון, שזה מייצג את עולם החומר, שזה מייצג את הטרנזישן של המעבר ממלכות לבינה. ואני רוצה להגיע ויבוא את חברון, שהתורה נקראת חברון, ושם לשון שם, כי כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, ויבוא לשון איחוד, ויבוא את חברון, מי שמייחד עד חברון, היא התורה, היא שמותיו הקדושים, ימצא שם בשמותיו הקדושים, אחימן ששי ותלמי, כלומר ג' קווים, החימן זה יהיה קו ימין, חסד הקליפה, המתנגד, אחמה לשון ראייה, ראייה זה תמיד קו ימין, כמו אריה שזה קו, שזה קו ימין, ששי לשון שיש ויציבות, שזה עניין של שש, שזה עניין של האמצע, שזה הקו האמצעי של הקליפה, ותלמי שחורש את האדמה, שעושה בתלמים תלמים, בחינת קו שמאל, כלומר עניין של דינים, עניין של מישהו שעושה כאילו, עכשיו, החימן ששם את המד ילידי הענק הוא האדם, ככתוב, האדם הגדול בענקים הוא, כי ג' תולדות היו לאדם, הבל קו ימין, קין קו שמאל ושט קו אמצעי, אז בעצם הבל, קין ושט זה שוב פעם חוזר לשלושת הקווים, ומדוע נקרא אדם בשם ענק, על שום יכולתו לקרוא בשם לכל נפש חיה ולהעניק לה את חירות הקדושה דרך האותיות שמה, ויות שהתורה היא חברון, כלומר עם מקום חיבור ג' הקווים, בסוד תלת מחד נפיק, אחד יוצא משלושה, תלת בחד קיימה, זאת אומרת, הכל זה קו אחד, שהרי נבנתה שבע שנים, מה זה חברון נבנתה שבע שנים? שבע הספירות התחתונות, לפני צוען מצרים, כי צוען בגיאמטריה 210, שנות שירות מצרים, כי מצרים כפל צער, מלחמת חסרון שקרה מצרים. אז אנחנו רואים פתאום שהקבלה פותחת את התורה עד עכשיו, בעשר דקות הראשונות של השיעור, לממדים אחרים לגמרי. בראשית, קשור לישוע, קשור לשופטים, קשור למדבר, ראייה רוחבית על כל התורה, שעל מה היא מדברת? לעבור מאגואיזם לאלטרואיזם על ידי תיקון המידות של התפארת. ממשיכים.
העמק דבר, הוא מדבר על מה זה אשת אשת, הוא אומר לו שאת אם לא, אם אינו מבקש מותרות. כך הוא מסביר מה זה העניין של השאת. כלומר, בזמן התפארת, אם בן אדם, הגישה שלו לחיים, הוא חי בצמצום, והוא לא מבקש את ההכרה או את התודה על זה שהוא מתנדב ועושה משהו, אז שאין ציפיות, אז אין אכזבות, אז הוא באמת, הוא הופך להיות משפיע. נמשיך הלאה, פה אני מעלה טבלה שמראה כאילו, הרי קריית ארבע היא חברון, מדוברת על ארבעת הענקים. אז פה הוא אומר שמי זה, הרי אנחנו מדברים פה על שלושה ענקים, החימן ששב את הלמה, אז מי הרביעי? הרביעי זה האבא של החימן, שהוא אבי החימן, זה הענק הרביעי. ופה הוא מסביר את זה בספר שם ישמואל, שהוא אומר שהחימן ששב את הלמה הם הקליפה. וברמז שלא נקלטו במאה המלכות, ופלטן בסימנך נפל אשת. בעל חזו שמש, זה הפסוק מתהילים, החימן שבת המים, כי לא היה להם מיתוק, אז פה הוא אומר שיש פה עניין של עולם התיקון, ויש עולם תוהו ובוהו, אז עולם התיקון זה אהבה מצחק ויעקב, עולם התוהו ובוהו זה הקליפות, אז בעצם מה זה עולם התיקון ועולם הקליפות? איפה שיש סדר שלום והרמוניה זה עולם התיקון, איפה שיש מאבקים ואוכלים אחד את השני, זה בקוד האלגורי שלו, זה החסד דקליפה, גבורה דקליפה, תפארת דקליפה, החימן ששב את הלמה, ראשי תיבות צעד, שזה אומות העולם, לא ישראל, לא הנקודה הפנימית. נמשיך הלאה. עכשיו, יש בספר ילקוט שמעוני, הוא ממשיך ונותן יותר, נכנס לשמות, שהחימן מיומן שבאחיו, ששי שמשים את הארץ כשחיתות, תלמי שמשים את הארץ תלמים, אז אני כאילו מראה את בעצם כאילו את מה מיוחד בדבר הזה. אז הוא מתחיל להסביר את זה, מה זה החימן? אותיות אחי מן, אח פירושו ראייה, מן כמו מניין, שמדייק למצוא ראייה על כל דבר. עכשיו, מה זה המשמעות של מדייק למצוא ראייה על כל דבר? אז החסד דקליפה באדם, זה אם אני בא ורואה איזושהי פוטנציאל לעשות חיבור בין קבוצה, אז מה הצד שמנגד מונע ממני לעשות את החיבור הזה? שהוא מדייק למצוא למה לא, למה איזה, הוא רואה רק למה לא לחבר, מאשר למה כן לחבר. בסדר? נקודה הזאת מובנת? מה זה ששי, לשון ססון, כמו סיסו, שכר התורה, אז עניין של החיבור, שיש כאילו סיסו ושמחו, תלמי, לשון תלמי שדה, כלומר חרישה, שזה עניין של חילוקי התורה, שזה עניין של תמת האור, אז מה זה העניין שהראיתי מקודם, השישה דברים האלו, תמת האור, כשר, פסול, מותר, אסור, זה התלמים של, זה השש אלמנטים של התורה, איפה אני מזהה את האגואיזם ואת האלטרואיזם. כשאני קורא את המשנה בקוד שלה, כשר, פסול, זה הכל עניין של איפה להשפיע, איפה לא להשפיע. אני אתן דוגמה, שניים שאוחזים בתלית, זה אומר חצי שלי וזה אומר חצי שלי. אז בקוד החיצוני, זה שניים שרבים על תלית, אבל בקוד הפנימי, זה בתוכי. היצר הרע מושך אותי לצד הזה, היצר הטוב מושך אותי לצד השני. מי לוקח את האחריות על הכיוון שלי? כשאני עובד עם הזולת, האם מי שהמנהיג שלי זה זה שרודף שהיצר הטוב שרוצה להשפיע, שרוצה לעלות ממלכות לבינה, שרוצה להגיע לארץ ישראל ולרשת אותה? מה זה לרשת את ארץ ישראל? זה לעשות חיבור בין אנשים, זה להגיע לחברון, חיבור בין חברים. נוח שלי תדלה. כן. בין החצי הזה לחצי הזה. ויבוא עוד חברון שבא להתחבר עם התורה, בנם שבא להתחבר עם התורה, קורא ולומד בה, ושם החימה מששב את המן ידי הענק, רואה שם הרבה חילוקים, רואה סתירות, מה תמה, מה תאור, אסור, מותר, עונש ושכר, אלו עם דרכי התורה, דקדוקי התורה, ילידי הענק שנולדו מצד הגבורה. תורה תמימה מספר לנו, הוא אומר לנו שהמרגלים באו לראות את שלושת הענקים, הוא מספר לנו שהם ראו שהנהגת המדינה אצלם בסדר ומשטר, ועם קשה, עם כזה קשה יותר לנצח, אבל ברעיון הקבלי של זה, מה זה אומר? זה אומר שאם אני בא לאיזושהי חברה שהם מאוד מאוד מאורגנים בזה שהם מאוד מאוד מפורדים, זאת אומרת, החוק של המקום זה שכל אחד לאחד זאב, לכאורה הכל חוקי אבל אין חיבור, אז זה הקליפה של החימן ששב את הלמה. הכותון מפסים מספר לנו שתכף שבנם בא בנגב רוצה לעלות בדרכי התורה, שרוצה לעבור לחברון, שרוצה לזכות להידבק בבורא יברך ולהתחבר אליו, אז שם מחכים לו שלושת הקליפות, החימן ששב את הלמה, שהן הקליפות ששומרים קדושה לבא להיכנס בשער, בשער של האדנות, של התראה, וזה בארמית שער. הנועם אלימלך אומר לנו שבעבודת הבורא, עד שבאו להתחברות, לחברון,
היינו דיבוק חברים וצדיקים, ללמוד ממעשיהם הקדושים, שם מחכה החימן, פירוש מיד כשמתחברים הצדיקים ביחד, אז שם מיד מתגברים הסתרא אחרא, ההתנגדות, וזה הרמז, ומעוררים מחלוקת וקטטות על הצדיקים. ואמר הכתוב, וחברון שבע שתים נבנתה, פירוש ומדרגות ההתחברות, כלומר כל השבע התחתונות, זה מתחברות ביחד, זה העניין של החיבור של החברון שבע שנים. פה אומר לנו השם ישמואל, שהמרגלים היו אנשי מידות, שמצאו בהם מידות, כגון מידת החסד לאחימן, אבל לא דקדקו אחרי המידה היא בתארתה. כלומר, ההתנגדות של הקליפה, זה שיש שם חסד, אבל החסד הזה הוא לא חסד כזה טהור. כלומר, זה לא באמת בא ממקום של להשפיע. אז המרגלים, מה זה מרגל? מרגל זה מהם שבא לתת דוח. המרגל הוא לעצמי. כל מציאות שאני רואה, המוח שלי הוא המרגל שלי, שאומר לי, האם אני מזהה פה אגואיזם או אלטרואיזם. ולכן עמדו זה נגד זה, אחימן שמה מתלמי, שורשי הכבוד של קנאת אהבה וכבוד, זה מחידושי הרים. ממשיך, הלא אם תטיב שאת, שאם אדם מיטיב דרכו ועוסק בתורה, הוא מתרומם, זה השאת מעל היצר הרע, כלומר מתגבר על שלושת הקליפות של הענקים. במסכת קידושים כתוב, שבראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין, ואם אתם עוסקים בתורה, אז אתם נמסרים בידו שנאמר, הלא אם תטיב שאת, כלומר, התלמים של הקו שמאל של התלמי שעושה תלמים זה בעצם להתחיל לראות את הששת הממדים של התורה, איך אני מתגבר מעל הזמן של המדבר, מעל הנפרדות של השש קצוות של הריבוע, מעל הנפרדות בין קבוצות של אנשים, הרי כל בן יש לו אופי אחר, אז איך אני עושה חיבור בין כל הסוגי אופי על ידי זה שאני מרים אותם ביחד. ממשיך הלאה את העמק דבר, הוא מדבר על זה ש בן אדם שמסתפק בצמצום החיות, כלומר בן אדם שהלא אם תטיף שאת, זה העניין של כאילו לא לצפות ולבוא לעשות את החיבור מבלי לבקש שכר על זה, זה ההשפעה האמיתית. אומר העמק דבר שלא לבקש מותרות, שזה עובד האלוהים, שאינו מבקש מותרות, שזה העניין של הלא אם תטיף שאת. אומר פה הילקוט שימוני, מה זה הלא אם תטיף שאת? אם לא תטיף שאת כללה, זה העניין של הכללה והברכה. שדיברנו על זה להרים ולרדת. עכשיו, אני מסתכל בבראשית, במקור עצמו, הלא אם תיטיב שאת, ואם לא תיטיב לפתח חטאת רובץ, הראשי תיבות של לפתח חטאת רובץ זה רחל, ורחל זה מסמל את האישה שהיא האשת, שהיא השאת, שהיא נגד המלכות, שזה בעצם כאילו היחס שלך גם למיניות. אז בעצם, איך קין יכול לצמוח החוצה, להיות משפיע ולתקן את החטא של אדם הראשון, ששני אחים רצחו אחד את השני בשביל נכסי נדלן, זה האגואיזם הטהור. אז איך אתה יוצא מזה? דווקא משם, על ידי זה שאתה לוקח את היחס לאישה, היחס לאחר, היחס למלכות, היחס לחבר, היחס לחיסרון, לנקב, לכל החסרונות שיש בכל החברים, אם אני כן מצליח לעשות חיבורים בין כל החסרונות, זה העניין של הלא אם תיטיב שאת, שזה התיקון הגדול של המלכות. עכשיו אנחנו יודעים גם שבנגעי צרת, שזה עוד פעם בריאה רוחבית על התורה, יש שלושה סוגי צרת. אחת מהם נקראת השאת. והשאת זה עניין של כצמר לבן, לבנה כצמר נקי של כבש בן יומו, ויש אומרים נראית כקרום של ביצה. כלומר זה מכונה שאת. ואנחנו יודעים כבר אחרי כל מה שלמדנו בקבלה, שאומרים לנו לבן, מה זה ישר מזכיר לנו לבן? עניין של כתר. נכון? הכתר הוא הלבן, הלובן העליון, רחמים גמורים. אז הצרת זה מישהו שזה ראשי תיבות מוצא שם רע. אז מוצא שם רע זה בן אדם שהוא תקוע בקליפות, הוא באחימן ששם בתלמי. השאת הופך לו לכללה. אז הוא לא רואה את הלובן העליון, הוא לא רואה את הכתר, מטרה להגיע לכתר. אז עכשיו, אם אתה מקבל את הנגע, אז עכשיו יש לך סימן שאתה לא בסדר, אז אתה צריך לשפר את עצמך, לבודד את עצמך מחוץ למחנה, לעשות חשבון נפש, איך אתה בחזרה הופך להיות מאגואיסט לאלטרואיסט, מקבל למשפיע. זה בעצם כל התורה על רגל אחת. נמשיך הלאה למאמר של הזוהר, הוא אומר פה שהיתר שאת ויתר אז, זה עניין של שלוש מדרגות של להיות בכיר, כהן ומלך. זה העניין של התיקון של החימן ששב בתלמי, והוא אומר פה, הכהונה בשאר הגלגולים, אומר שהכהונה נרמזת בקין, זה לא אם תטיף שאת, וזה סוד יתר השאת, כלומר, יש פה גם עוד קודים, עוד אלגוריה, כן? אנחנו יודעים שיש שלושה כתרים.
נכון? כתר מלכות בדיוק כזה, זה בדיוק, זה שלושת הקווים, זה החסד, זה הגבורה בצד שמאל, והתפארת בקו האמצעי, שזה האיזון, שזה בעצם השלום בין דיכוטומיה, בין שני דברים מתנגדים אחד לשני, ואתה מייצר את החיבור ביניהם שלא היה קיים קודם. רואים פה את חסד לאברהם, שהוא אומר שקין רע היה מנחש, ונאמר לו אלוהים תטיף שאת, שאל תחשוב שמפני שאתה מצד הרע, אין לך תקנה, שזה שקר. כלומר, לכל חוזר בתשובה יש תקנה, אלוהים תטיב ותשריש עצמך בסוד התשובה, שזה שאת, תסתלק שם בסוד הטוב המושרה שם, שכל מר עליון שורשו מתוק. כלומר, גם באחימן ששב את המים, שם נמצא התיקון הגדול, שזה אומר הזוהר, תא חסד יכתיב אדם, כי באור בשרו שאת או ספחת או בערת, זה העניין הזה של עוד פעם, שהנגע מתהפך וחזרה לעונג, שהשחור נהפך ללבן, שהמלכות חוזרת לכתר, שהמר הופך למתוק, שהתחתון הופך לעליון, זה אותם רעיונות כל הזמן. אנחנו רואים פה גם את העניין של התפילה, של אדוני שפתי תפתח, שזה שם אדנות, שזה בגיאמטריה בארמית תראה, שזה 671, שזה עולה אדנות במילוי, שזה שער בארמית, שזה בעצם שבינם בא לקנוס לעבודת השם, אז המלכות זה השער, זה ההתחלה, ואז מה מקבל אותו בשיטה, באשת, בשישה, בחגת נאי, מה מקבל אותו? צד ימין נצח ועוד הספירות התחתונות, אז הנצח והעוד זה התאנים והרימונים, זה הכלים, זה הפירות בפרשה, של אם אתה בתאנה, אם אתה, יש לך תניות, אם אתה מתלונן, רימון, יש לך כאילו קשיות, או שלהפך, דווקא מהבעיות אתה צומח ועושה את החיבורים, אז יש את העניין גם, הנה, מן הרימונים ומתאנים, שהם אלו הדברים לגמרי לסית רחה, לצד המינים, לצד הפירוד, כי רימונים מלשון מינים, מינים זה כאילו מלשינים, תאנים מלשון עינה, עינה לידו, כמו שכתוב, והשם עינה לידו, שהוא המקרה שאינם מאמינים בהשגחה, ורואים על הכל מקרה, ומפרידים הקדוש ברוך הוא מעליו, הם לא רואים את החיבור, הם רואים את הנפרדות. ונסיים בשקף האחרון, ואם יש למישהו איזשהו רעיון לפתח, כי פה מסתיים השיעור, זה, אני שמתי פה בגימטריה, אז כל הנושא הזה, החימן ששב את אלמאי, עולה 1205, זה גם שווה תיקון לצדת, כי זה בעצם התיקון של התפארת, וזה גם התיקון של, זה שווה 13, שזה בעצם התפארת, המלכות שעלתה לתפארת, שבגלל זה אני יכול להגיע לבינה, זה בעצם ההתנגדות מעל הקליפות של האשת, של הטיסה, של הלערים, של הענקים, של הרצונות הגדולים באדם. מה זה? מה שווה 13? 13 שווה 205. שווה 205. שין ועוד שין זה 630, ועוד 70 זה 800, 800 ועוד 300 זה 1100. 1205. זה לא בגימת הקטנה, זה בדיוק אחד על אחד. החימן ששב את אלמאי עולה 1205. שזה עולה גם תיקון עץ הדעת, שזה גם עולה 13. ואנחנו עכשיו מבינים למה. עכשיו אנחנו מבינים למה. אז פה הסתיים השיעור, מפה זה מתחיל דיון חברים. יש לי ליאור, אם ליאור הכיל לנו משהו, בבקשה. אוקיי. קובי, אתה יכול לפתוח את האור בדלת שלו. לפתוח את האור? כן. מאחורי המסך. לא, לא. אה, להוריד? קובי, לא, לא. קובי, מאחורי המסך. אחרי מסך שער את חצר. שוכח. תודה. חמוד.